שלום לכולם ותודה שבאתם. אני אורית מנצור, אני ראש צוות של Data Engineers ב-Riskified, וכבר זאת השנה השלישית שאני בצוות הידאטה. אבל יותר מהכל, אני דודה של נעמה לוי, נעמה שנחטפה באכזריות ב7 לאוקטובר, ועדיין נמצאת בגיהנום. נעמה היא האחיינית האהובה שלי, ילדה מתוקה, ביישנית, עדינה, אבל גם חזקה, ואני כל כך מתגעגעת אליה. ואם כבר אנחנו בכנס על דאטה, אז הנה כמה מספרים. 19, זה הגיל בו הייתה נעמה כשנחטפה מבסיס נחל עוז, יחד עם חברותיה התצפיתניות, לירי אלבג, קרינה ארייב, אגם ברגר ודניאלה גלבוע. כולן מחכות שנציל אותן. 20 הוא הגיל אותו ציינה נעמה בשבי, ב-22 ליוני, בלעדינו. 2, יומיים בלבד, נעמה שובצה בבסיס נחל עוז ב5 לאוקטובר, יומיים בלבד לפני שנחטפה ב7 לאוקטובר. 354 ימים, כמעט שנה. זה מספר הימים בהם נעמה נמצאת בשבי חמאס. 354 ימים, בהם אנחנו לא מסוגלים לנשום. 3, שלושת האחים של נעמה, עמית, עומרי ומיכל, שמחכים לה בבית. ואין ספור אנשים שמחכים לה שתחזור. נעמה חיה, היא חיה, אנחנו שמענו עליה לא מעט עדויות מחטופים שחזרו ועדויות אחרות. היא חיה והיא מחכה שנציל אותה, ואין לה זמן, וזה עלינו. אם תשימו לב, ולפעמים קל לו לשים לב או אולי אפילו קצת לשכוח, ביניכם מפוזרים כיסאות צהובים לסמל ולהדגיש שאנחנו זוכרים, לא משלימים ולא שלמים, עד שהאחים והאחיות שלנו חוזרים הביתה, כי רק כשהם יחזרו, נחזור להיות אנחנו. אנחנו רוצים גם לציין את הערכתנו ותודתנו לחיילים והחיילות, הגיבורים והגיבורות ששומרים עלינו, רבים מהם נמצאים כאן איתנו. אנחנו מודעים למורכבות המצב, ולמרות הכל, אנחנו כאן ממשיכים, לא מוותרים על מי שאנחנו, ולא מוותרים עליהם, לא נוותר לעולם. אני רוצה להזמין את טל מזרחי להצטרף אליי. שלום, בוקר טוב. אז לקיים אירועי שגרה מן הסתם במצב הנפשי הנוכחי זה לא פשוט, ולקיים אירועי שגרה במצב הביטחוני הנוכחי זה גם לא פשוט. אז נזכיר שבמידה ותהיה אזעקה, מה שלצערי סביר יותר ממה שבדרך כלל, כל המתחם הזה הוא מתחם ממוגן, ולכן מה שצריך לעשות זה פשוט להמתין עד שהאזעקה תעבור, ההרצאות תימשכנה ונתקדם הלאה. יש? יש. טוב, אז איזה מעבר אחד. בואו נתחיל עם איזה מטה-אנליזה קטנה כזאת, איזה ad-hoc, deep dive, איזה proxy agent based analysis, יש לך איזה פאנל משקיעים, אז אני מנסה. בהרמת יד, מי פה בפעם הראשונה? וואו, שיש. מי פה בפעם השנייה? אוקיי. שלישית? אוקיי. בינתיים אנחנו מסתכלים על פאוורלוק, כן? פעם רביעית, או כל הפעמים, חוכמה גדולה. קצת לונג שוט, אבל בקריאת וואו, או אמירת וואו, מי הציג את הכרטיס שלו אתמול? היום. אני מצטער בשביל מי שקרא לו משהו היום ונורא, שאת לא קשורה לזה בשום צורה ואופן.
אוקיי, אז הידעת, כמו שוודאי אתן ואתם יודעים ויודעות, כנס קהילתי ללא מטרות רווח. הכנס הזה קיים עבור הקהילה, בזכות הקהילה, מתוך הקהילה, לאנשי ונשות הדאטה. אז בואו נסתכל קצת על מספרים, ברשותך. אז שימו לב איך גדלנו משנה שעברה. בכנס היום מעל 1,000 משתתפים ומשתתפות, 26 פרטנרים ו7 קהילות. קפצנו משני טרקים ל4, כדי שתהיה לנו הזדמנות לשמוע 45 הרצאות מרתקות שיוצגו על ידי 57 דוברים ודוברות. כל ההרצאות בכנס נבחרו על ידי ועדת התוכן שלנו, הוגשו מעל 300 הרצאות, ועשינו את המיטב כדי לבחור את ההרצאות הטובות והמעניינות ביותר. זאת גם הזדמנות להגיד תודה לכל מגישי ההרצאות המוכשרים והמוכשרות, מקווים לראות אתכם איתנו בשנה הבאה. אנחנו רוצים כמובן גם להודות לכל הפרטנרים והפרטנריות שלנו, שבזכות ההשתתפות שלהם, הכנס הזה יכול להתקיים במתכונת הזאת של ללא מטרות רווח. אז נתחיל מריסקיפייד, כמובן, שהרימו את הכפפה והקימו את הכנס, ויזמו את הכנס. זה הולך להיות קצת ארוך, אני אנסה לא להיות... אז יש לנו את אינטואיט, שהיו שותפים. דאטאבריקס. דאבל וריפיי, יש להם אחלה של סטנד פה. פיינקון, גוגל קלאוד, סליחה, יש שורה. ריברי, אפס פלייר וטווינגו. נורא מוזר זה, אבל באמת שנייה, צריך להגיד להם כל הכבוד על היוזמה ולקחת את זה. AT&T וקורולוג'יקס, מתיה, פיירבולט, דאבל קלאוד, זיפ ריקרוטר, קאוצ'בייס. אני אתן לכל מי שרוצה למחוא כפיים לכל זה מהחברות, גאוות יחידה זה אחלה, אני בעד. קאוצ'בייס, מובילאיי, אירוספייק, סימור דאטה, eBay, אלמנטרי, סנופלקס, רמיטלי, פיינל ופלאריום. ואחרונים, אבל לא פחותים בסדר חשיבותם, אף שהם קיבלו שורה נפרדת, Outbrain. בהזדמנות זאת, אני רוצה להזמין עכשיו לבמה את שי פרץ, ה-SVP Engineering מריסקיפייד, שכמו שאמרתי, המנוע מאחורי הכנס. אז בבקשה, שי. שלום לכולם. אני לא המנוע מאחורי הכנס, אורי המנוע מאחורי הכנס, ואני לא אקח לה את זה. אז קודם כל, תודה רבה לאורי. אורי עובדת על הכנס הזה מרגע שהכנס הקודם נגמר, פחות או יותר, ומחר היא תנוח, ואז היא מתחילה לעבוד על הכנס של שנה הבאה. ואני לא צריך להגיד לכם מה היה אתמול בלילה, שככה עד 12 בלילה, לא היינו בטוחים אם הכנס יתקיים או לא, בגלל הנחיות פיקוד העורף וכו', ואני שמח לראות שכולנו כאן. אז קודם כל תודה רבה לכל מי שהגיע, למרות המצב, ויש לנו ככה איזושהי נקודה של שפיות בתוך כל המקום הזה שאנחנו נמצאים בו. אני נפעם לראות את הכנס הזה ככה בפעם הרביעית, אני זוכר את הכנס הראשון שעשינו בבית ציוני אמריקה לפני 4 שנים, קטנטן, אינטימי, וזה נהיה הדבר הזה שאנחנו רואים היום, שזה באמת מדהים. אי אפשר שלא להתייחס למצב, וככה כשחשבתי על זה, מה אני רוצה להגיד על המצב, אז חשבתי לקחת את זה למקום מהעולם שלנו, כשיש לנו איזשהו אירוע קולוסלי כזה, איזשהו אינסידנט בפרודקשן, כולנו אנשים שבאים מהעולם הזה, בין אם זה בעולמות הדאטה, או בעולמות אחרים של פרודקשן, אז יש לנו תרגולת די קבועה, נכון? אנחנו מנסים לעשות מהר איזשהו פיקס פורוורד, ולראות אם אנחנו מצליחים לפתור את הבעיה, ואם כן, אז אנחנו שמחים וממשיכים הלאה. אם לא, אז אנחנו עושים ריברט ומנסים לחזור לאיזושהי גרסה אחורה, כדי להחזיר את הדברים ולהרגיע אותם, ואז לוקחים פסק זמן לחשוב, ולנסות לפתור את הבעיה. ואני מרגיש שבאיפה שאנחנו נמצאים, אנחנו מתחפרים באיזשהו משהו שככה הולך ומתפתח וגדל, וכל מה שאני יכול לבקש בהקשר הזה, זה בהמשך לדברים של אורית גם,
להחזיר את כל החטופים הביתה, להחזיר את כל תושבים שעקורים מבתיהם לבתיהם, ולהחזיר את השפיות לחיינו, ואנחנו זקוקים לה כל כך. אז אני רוצה לגנוב מאינה, שדיברתי איתה בארוחת ערב מרצים לפני יומיים, ולהגיד איזה מילה למרצים. הכנס זה אתם. כל הדברים מסביב וכל ההפקה והכל זה מדהים, אבל בסופו של דבר אנשים באים לפה בשביל לשמוע אתכם. והכנס זה כל כך מבוקש, ועד אתמול בלילה רדפו אחריי, אם יש עוד כרטיסים, אם אתה יכול להשיג לי כרטיס וכו'. יש לזה סיבה, הכנס הזה פופולרי, מכיוון שלאורך 4 שנים האלה, יצא לו שם של כנס עם תכנים שהם מדהימים, ואנשים באים לפה ונהנים לשמוע את ההרצאות, ולומדים משהו חדש, ופוגשים עליה אנשים מדהימים. וזאת ההצלחה של הכנס, וזה עליכם, בלי להלחיץ אתכם, אבל אני חושב שיהיו לנו גם היום, ב4 טרקים הרצאות מדהימות. אנחנו עושים לראשונה הפעם, גם טרק אחד שהוא טרק של הפרטנרים שלנו, ואני מזמין אתכם לבוא גם להרצאות שם, כי גם ההרצאות שם הן לא הרצאות שיווקיות, הן הרצאות של תוכן של אותם ונדורים, ואני חושב שראוי ושווה לשמוע אותם, ויהיו שם הרצאות מעניינות. הקומיטי שלנו מן הסתם עבר גם על ההרצאות האלה, כמו על כל שאר ההרצאות, ועשו עבודה מדהימה בלדאוג שיהיה לנו תוכן מדהים. אז זהו, אני לא אכביר במילים, אני רוצה להגיד עוד פעם תודה רבה לכל מי שהגיע ביום הזה, וחבל למי שלא הצליח להגיע, ושיהיה לנו כנס מדהים, ואורית, טל, יורז. תודה רבה שי, ותודה רבה גם לפרטנרים שלנו מהקהילה, ביניהם ביצת הדאטה שמשדרים פה ומקליטים פה את הפודקאסט שלהם ממש פה בחוץ בלאונג', תגידו להם שלום. אנחנו רוצים לקחת רגע גם ולהודות לצוות הדאטה המדהים שלנו, איתנו אנשים מוכשרים שנתנו את כל כולם למען הכנס הקהילתי הזה, ועובדים חוץ מזה בתחום הדאטה בחברות כמו Riskified, Outbrain, Meta, Google, Upstream Security ועוד. הם תכננו את הכנס והקימו אותו, בחרו את ההרצאות הטובות ביותר, בנו את האג'נדה ומנטרו את המרצים המושלמים שלנו, שהפכו טובים אפילו יותר בזכותם. כל מה שאנחנו רואים כאן היום, הפקה, עיצוב והרמת האירוע, הוא בזכותם. תוכלו לזהות אותנו עם חולצה של הידעתה וטאג שם שכתוב עליו סטף, לדוגמן. זמינים לכל שאלה או בעיה. טוב, האמת שהיה לנו איזו שיחה קצת מצחיקה עם שי, שאמר כל פעם שאני עולה על הבמה, אז אני גונב את מה שרצו להגיד אחריי, וגם הפעם זה קורה, אז כל הכבוד. בסוף, ואורי שם סימנה לי להזדרז, אז אני מדבר מהר. בסוף, כשהכל נאסר ונאמר, אנחנו רוצים למסור תודה גדולה ומיוחדת באמת לאורי טל, על שהובילה את הכנס, על כל העבודה. היא עשתה ימים כלילות, בהנחה שהלילות היו ימים קודם לכן, והיא נתנה באמת את כל כולה לכנס חודשים ארוכים, כל זה במקביל לעוד איזשהו אירוע קטן שהיא מארגנת, משהו שולי כזה, חתונה. Talk about playing in God mode. תודה רבה אורי. כמו כן, זו השנה השלישית שהכנס מופק על ידי רשף בניסטי מחברת ההפקה ספארק, וזו ההזדמנות שלנו להגיד תודה רבה. תודה רבה ספארק, תודה רבה רשף, על כל העבודה המשותפת לאורך השנים. אוקיי, אז מה מצופה לנו היום? בעוד כמה רגעים נעבור להרצאת הקינאוט שלנו, ומיד לאחרי הפאנל משקיעים על עתיד עולם הדאטה. לאחר מכן נתפצל ל4 מסלולים, מסלול A יהיה כאן, אני מקווה שאני לא מכביד עליכם מבחינת מהירות הזה, הוא לא מתייחס אליי, בסדר. מסלול A יהיה כאן, וההרצאות בו תהיינה בתחום הדאטה אינג'ינירינג, מסלול B ממש ממול, ממול? סליחה. בשלב זה הייתי שמח לדייל או דיילת עבור ההנחיות, אני כותב לעצמי הערות. התחום השולט בו יהיה BI and Data Analytics, מסלול C בו יהיו הרצאות מתחום הדאטה סייאנס, ומסלול D תתקיימנה את ההרצאות של הספונסרים והשותפים שלנו, שבאו לשתף ולספר על הפיתוחים האחרונים והטכנולוגיות איתן הם משתמשים. נמשיך בארבעת המסלולים עד השעה 4:30, ואז ניפגש כולנו כאן באולם הזה להרצאת הסיום.
השנה תוכלו להתעדכן לאורך כל היום באג'נדה ובהרצאות המתקיימות בלייב. אם לא הורדתם את האפליקציה עד עכשיו, אתם מוזמנים לסרוק את ה-QR קוד ולהתעדכן לאורך היום. הספקתם? אני אשאיר את זה פה רגע. בנוסף, בסוף כל הרצאה יופיע QR קוד שישמש אתכם כדי לתת פידבק למרצים המוכשרים שלנו. השקיעו רגע בסוף כל הרצאה ותנו את חוות הדעת שלכם. זה מאוד חשוב למרצים וגם יעזור לנו ללמוד ולהשתפר. ושנייה לפני שנתחיל, נשמח אם תשתפו בלינקדאין, טוויטר, אינסטגרם או כל רשת חברתית שאתם נמצאים בה ותתייגו אותנו. מקווים שתהנו מהיום, ואנחנו נעבור עכשיו למרצה הראשון, להרצאת הקינות.